צהריים טובים לכם, אנחנו בשידור חי של המשחק שפותח את משחקי היום בליגה הספרדית. ריאל מדריד פוגשת את לגנס, כדור אצל גארד בייל, כדור נחמד מאוד, מורטה, והכדור מעל השער. כדור זה מיועד לרונלדו, מגיע אליו, הנה הזדמנות של רונלדו, ואיפה הוא שם את זה? זה הגיע למרכז מדריד. זה כדור מסוכן, זה כדור מסוכן. נבאס יוצא, אבל אין שום סיבה שיקח את הכדור הזה, זה חוץ. כדור מגיע לאיסקו כעת. רונלדו מנסה בעיטה לשער, משהו דומה לדברים שראינו בקבוצות אחרות. כדור הזה כדור טוב, הנה בייל, ובייל מהזווית הזו כובש, ו1-0 לריאל מדריד. איזו טעות בהגנה של לגנס. דקה 38, גארד בייל מהזווית הקשה שאליה הוא מגיע מצליח לכוון את הכדור מצוין לשער, וריאל עולה על לוח התוצאות עם שער של בייל, השער הרביעי שלו השנה הזו. אבל לגנס ממשיכה. הכדור הזה חומק מעל השער. הכדור הזה נכנס ובייל חוגג שער ושוב אומר תודה רבה לסניור סרנטס. כדור של השוער, בייל גונב גול ממש בתוספת הזמן. לא יאומן איך לגנס מתפרקת מכלום, לא מקבל כדורים. בייל גונב את זה ונכנס פנימה, בייל, ובייל בועט ונעצר הפעם אצל סרנטס. וקריסטיאנו כועס. הכדור הזה מיועד לרונלדו עכשיו, יכול להגיע אליו ולשלוח את הרוחב, וזה מה שהוא עושה. בייל עולה גבוה ומוציא עצירה טובה מסרנטס. כדי שלגנס תוכל לעקוץ, היא צריכה את שימנובסקי וגבריאל בשיא שלהם, והם רחוקים מזה. הוא מגיע לכדורים. פיץ הכדור יפה לקרוס, וקרוס שולח פנימה עכשיו, כדור טוב, הנה מורטה, ו3-0. ביצוע מדליק של מורטה, האמת. ולא רק הסיומת, גם ההשתלטות נותן קטנה שם ועובר את המגן. אני חושב שכולם, כולל סרנטס, היה בטוח שהביתה הזאת תלך אל הפינה הרחוקה. הוא שולח טיל גבוה. ובינתיים מסתיים לו המשחק עם 3-0. אפשר לומר קליל של ריאל מדריד על לגנס שלא סיכנה ברצינות פעם אחת בעיטה לשער.